רכז תקשוב במרכז פסגה הוא הכוח המוביל והמניע את כל צוות הפסגה ואת הארגון למיומנויות המאה ה-21. רכז תקשוב בפסגה אמון על התרבות התקשובית שקיימת הן בבית בפסגה כמודולינג למה שיצא החוצה. מעבר לידע הגדול שצריך להיות לו בתחום של התקשוב והטכנולוגיה והכרת כלים דיגיטליים. אחראי גם על תוכניות הפיתוח המקצועי במסגרת עירונית, במסגרת הפסגה. לדעת את החידושים. מוביל במרכז פסגה צריך להיות אדם סקרן, שמעניין אותו מאוד החידושים הטכנולוגיים, שרוצה להשתדרג ולשדרג את מקום העבודה שלו בתחום הזה. לנהל את הידע גם של צוות הפסגה ובעיקר של עובדי ההוראה היום. זמן מיום ההדרכה שלו שהוא יהיה מוקצה להדרכה של מורים ומורים בקבוצות באופן פרטני. ולגייס את הטכנולוגיה לצורך הפדגוגיה. זה רכז יודע לעשות את החיבורים המתאימים, מישהו שגם מסוגל להוביל תהליכים גם בממד העירוני. הדרכה, אם זה לפתוח אתר, מלווה קורס, אם זה ללמוד כלי שמורה בבית הספר רוצה ללמד אותו בתחום דעת כלשהו. רכז התקשוב בפסגה הוא הלב הפועם של תהליך הטמעת התקשוב בפסגה ומחוץ לפסגה. הוא מוביל את צוות הפסגה, הוא כתובת לפיתוח רכזי התקשוב בעיר. אותו הדמות שמשלבת את תהליכי ההוראה עם טכנולוגיות מתקדמות, גם בתוך הפסגה בהשתלמויות ועד המורה בכיתה. הוא מייצג, הוא עמוד השדרה של הטכנולוגיה. תפקיד הרכז, הנגשת הכלים הטכנולוגיים המאפשרים השבחת דרכי הוראה והערכה לכלל באי הפסגה.